קסם שיר. קסם שיר. ריקוד ידיים בגובה הכתפיים, ברגל ימין בכיוון ההתקדמות, 3-4 ועקב ימין, עקב שמאל, משקל, משקל, ימין, סיכול. נבצע את זה בפעם האחרונה, 3-4 ו... עקב ימין, עקב שמאל, משקל, משקל, ימין, סיכול. מכאן ממשיכים עם רגל ימין ועכשיו הידיים בגובה הכתפיים ומשנים את כיוון התנועה בשני כפיפות, ימין, 2-3-4. נבצע את כל החלק האחרון בימין, 3-4 ו... עקב ימין, עקב שמאל, משקל, משקל, 3-4. ימין, 2-3, שוב! עקב ימין, עקב שמאל, משקל, משקל, 3, סקל, 1, 2, 3, 4, ונשארים עם רגל ימין באוויר. מכאן נעבור אל הקטע הבא. ברגל ימין אנחנו מבצעים רקיעה נמרצת בימין וצעד תימני בסיכול קדימה כאשר הפנים למרכז המעגל. נבצע את זה שוב בבקשה, רקיעה, צעד תימני בשמאל, ימין. מכאן אנחנו משנים את כיוון התנועה בשני כיוון, 1, 2, 3, 4, שוב, עקב, 1, 2, 3, והופ, 2, 3, 4. נבצע את כל שני הקטעים מההתחלה, ברגל ימין, 3, 4, ו, עקב, 2, משקל, 2, 3, סקל, הופ, 2, 3, 4, ימין, שמאל, משקל, 2, 3, 4, הופ, 2, 3, 4, 2, צעד תימני, הופ, שני כפיפות, 3, 4, ריקה, צעד תימני, סיכול, 4, שינוי, כיוון, 3, עצור. מכאן אנחנו מתקדמים, מורידים את הידיים ועוברים לאחיזה חופשית, ומכאן, 1, 2, 3, 4 בכיוון ההתקדמות, 4 פסיעות. מכאן אנחנו משנים את כיוון התנועה, נסיגה לאחור ללא אחיזת ידיים, או סליחה, עם אחיזת ידיים ללא מחיאת קו, ומכאן נכנסים בשוב בארבע מחיאות קו, 1, 2, 3, 4, וסיכול כפיפה כאשר הפנים למרכז המעגל. נבצע את זה ביחד בבקשה, עם רגל ימין, 3, 4 ו... 1, 2, 3, 4, אחיזת ידיים, 3, 4, 1, 2, 3, 4, כפיפה, 2, עצור. ומכאן אנחנו יוצאים החוצה בשני פסיעות, דרך כתף ימין, ימין, שמאל, ורגל ימין משוחררת לתחילת הריקוד. וכך גיטרה פורטת שרה והעצבות חלפה פתאום. בוא ונשיר קסם של שיר, שיר בו אתה מרגיש פתאום כבר צעיר. נכד סבא, בן ואבא, שרים אותו בקול אדיר. עוד בראשית ימי גיליתי סוד חשוב, איך דאגותיי חולפות בלי לשוב. אקח גיטרה, פורטת שרה, והעולם כבר לא עצוב. בוא ונשיר, קסם של שיר, שיר בו אתה מרגיש פתאום כל צעיר. נכד סבא, בן ואבא, שרים אותו בקול אדיר. עם הגיטרה אני כאן שרה וזיכרונות צפים מיד. בוא ונשיר קסם של שיר, שיר בו אתה מרגיש פתאום כל צעיר. נכד סבא, בן ואבא, שרים אותו בקול אדיר. נדדתי המון אבל בנדודיי זכרתי רק מזמון ששוב חזר אליי. הייתי שרה את היפה בכל שיריי. בוא ונשיר קסם של שיר, שיר
בקור.